הבוקר המשימה שלנו הייתה למצוא שם לאנשים שמכניסים מילים באנגלית לשיחה, אוקיי? יש לנו את רן לויצקי עם יובל המבולבל. אוקיי. יש לנו את אורן עצמון עם אנגלו-ארסי. יש לנו את איריס אודלס עם יואב טוקר. שירה בירמן כותבת לנו שפה שסועה. יש לנו את איריס אודלס גם עם קרם אנגליז, וצליל ברק כותב לנו דבר עברית, אתה על ספיקר. דרך אגב, צליל ברק יש לו עוד יציאה מדהימה. זאת היא, נכון, סליחה. היא, חשוב לציין. יצא שי. יש לה יציאה מדהימה. הנה, הוא אמר באנגלית. היא אומרת, לף, סטופ. מעולה. זה גדול. יפה מאוד. הבוקר אנחנו מחפשים שם לאנשים שמכניסים מילים באנגלית, באמצע שיחה, סתם שיחה על העבדה, לא עם איזה חבר מעבר לים. טוב, חברים, אפשר טופ פאק, אנשים כאן מחכים, יש זוכים, עניינים. הבוקר חיפשנו שם לאנשים שמכניסים מילים באנגלית לשיחה. יש לנו את לירון בוזגלו עם לי גרינר. יש לנו את צליל ברק עם א-לף. סטופ. יפה. והיא גם אמרה דבר עברית, אתה על ספיקר. יש לנו את אורן עצמון עם פליטת ריאליטי. את רן לויצקי עם יובל המבולבל. ושירה בירמן עם שפה שסועה. תודה ל-900 ה. תודה לכם, ויש לנו זוכה. נכון, יש לנו הפעם זוכה. לירון בוזגלו, היא נכנסה השבוע, כל יום השבוע לטופ 5. כל הגולשים פרגנו לה מאוד כל יום לתשובות השנונות שלה ואמרו לה שהיא מצוינת. אני חושבת שמגיע לה מאוד. הגולשים בעזרתנו הכתירו אותה. האמת שזה הגולשים בעיקר. מאוד. אנחנו רוצים להודות לניופן על שבוע מצוין. תודה רבה למורן והחברים שלנו בניופן.